שלום חברים מה שלומכם אני יוסי אתם מכירים אותי כבר אני מקווה אנחנו פה ברביעי עם גבינה היום 28 במרץ 2012 עוד מעט אפריל עוד מעט פסח נחמד מאוד אני סבבה עם מצות היום בתוכנית חדשות ולאחר מכן ארבע משחקים של mkp מהווינטר ארינה של m.g לא הווינטר צ'מפיונצ'י, בכל מקרה mkp כרגע הוא אחד הטרנים אם לא הכנראה הכי טוב אם טוב בעולם ובא לי לראות מה, מה הולך שם למען האמת זה משחקים שלא הסתכלתי עליהם קודם אז זה יהיה יותר קריון ואם אני אצליח לקלוט תוך כדי מה הוא חושב איכשהו אני בספק כי הוא סופר חיה מפחיד אבל ננסה אז אתם תקבלו איזה ערך מוסף משהו בכל מקרה יהיה מגניב נתחיל עם החדשות, נועם לא איתי היום כי הוא עובד ויש לו סדר עדיפויות של אנשים אמיתיים בכל מקרה, בחדשות מספר 1 על MKP ועל M.L.G. MLG היה בסוף שבוע האחרון היה אדיר, אבל יש 272 שחקנים עכשיו, מקום ראשון לקח MKP בדומיננטיות מפחידה שעבר את קללת הקונג סופית קונג אני חושב שקראו לזה, כן, די תור שזה קונג, בכל מקרה, שבר דונג רגו מקום שני, הארט יחסית הפתעה מקום שלישי, אחרי זה האק, בטופ 8 יש עוד שחקנים טובים, נניוואן נכנס לטופ 8, לא סוקר, מי נכנס לטופ 8, כן נניוואן נכנס לטופ 8, אז כל הכבוד לזרים, בכל מקרה היה טורניר אדיר, MLG משתפרים מתוכנית לתוכנית, הפעם גם הוסט שלהם, קלאץ', היה גבר, הוא רקד ועשה צחוקים, כנסו לרדיט, תראו הרבה שטויות שהוא עשה. בכל מקרה היה אדיר, היה גם די.ניין, אני אוהב את די.ניין, זה היה טוב בשבילי, בשביל הרבה מעריצים של די.ניין. קיצור, תראו את הבאים, עוד שנייה נדבר על הבאים גם. בכל מקרה, עוד משהו שקרה ב-MLG, זה uh, בחור שלנו, שמו עומר, uh, שחקן בקלן, uh, נום, ועכשיו אני אראה לכם את הדרך שהוא עבר. במשחק הראשון שלו הוא הפסיד לצערי, אני לא זוכר למי, בכל מקרה, אז הוא נפל על ללוזרס ברקט, יש שתי הזדמנויות בטורנירים האלה זה בלימיניאשן, אז הוא ניצח את ארפן אקסקלאנסר, את ויזלורד, את נייספייס אסטיטיב, ניצח את בולדווין והפסיד להבנס שהוא פרוגיימר בטים uh, uh, אני לא זוכר, אבל הוא פרוגיימר, אחרי זה Hevendס הפסיד לסליירס גולדן ואז גולדן uh, ניצח את קץ, הוא היה מאוד מאוד קרוב לשחק נגד קץ ונגד גולדן הישג מטורף, טופ 80, משמע הוא מוזמן גם לקווליפיירס של הספרינג ארינה, שנדבר עליה עוד שנייה עומר אתה גבר מלך, uh, הוא לצערי עוד לא הספיק לשלוח לי תמונות להראות, יש לו תמונות עם DRG, תמונות עם כל הדברים כאלה, אני מקווה שהוא יפרסם בפורומים או בעמוד של נו no. תפרגנו להם בלייק, תפרגנו להם על עומר, כי הוא שיחק פן של טוקי. ממש טוב, הוא שיחק, כך שמעתי ממנו ומאחרים. בעצם לא שמעתי מאף אחד, אבל אני בטוח שהוא שיחק טוב אם הוא ניצח ככה חמש אנשים ב... אה, לא זו ברקט. אז כל הכבוד. אה, חדשות MLG נוספות. הספרינג סיזן, תתחיל בקרוב. הקווליפיירים, שעומר כנראה ישחק בהם, אה, ישוחקו ב... 15 יום האלה, מה-30 במרץ עד 15 באפריל, אחרי זה יהיה ספרינג ארינה ראשון, מזכיר לכם אירוע קטן יחסית, שישודר כנראה בכסף, אבל בכל מקרה גם משחקים טובים, שחקנים טובים, אחרי זה עוד אונליין קואליפיירס, שהפעם זה אינבייט אונלי, שייכנסו לווינטר צ'מפיונ... לא, סליחה, לספרינג צ'מפיונשיפ, אחרי זה יש עוד ספרינג ארינה, הפעם על קצת יותר כסף, גם עם שוב הרבה מאוד שחקנים טובים, ואז הספרינג צ'מפיונשיפ שיהיה בשמיני ביוני באנהיים הבירה של בליזרד. עכשיו, משהו להגיד על הספרינג אריינה? אני לא יודע את זה עדיין. אה... לא אריינה, סליחה, ספרינג צ'מפיונשיפ. אין עוד פרטים, אבל כל מי שהתראיין ב-MLG האחרון דיבר על זה שהכל הולך להיות עוד יותר מטורף, אני סומך על MlG, הפרודקשן קולטי שלהם והכל השתפר עם הזמן, אני גם קניתי גולד uh, פס כדי לראות את הכל ב-HD, uh, בעיקר כי לצערי פספסתי את ה-BARCRAFT שגם עליו נדבר, עוד שנייה, אבל קיצור שווה את ההשקעה הזאת, זה 30 דולר לכל השנה לראות ב-HD, קריספ HD 1080p, לראות כמה במקביל, אם יש לכם אינטרנט חזק וזה שווה את זה, תראו, תפרגנו ל-MLG, תפרגנו לספונסר שלהם, תעשו כל דבר שהם יכולים בשביל לפתח את זה, זה סוג של הלב של האי-ספורט שאנחנו כל כך אוהבים, וגם אי-ספורט נוספים, אז מגיע להם פרגון, מגיע להם הכל, אז תעשו את זה. אה, נושא הבא, ברקראפט, למען האמת, אין לי יותר מדי מה לספר, כי לא הייתי שם, אבל שוב, הרבה תודה לחבר'ה של היער על הארגון, נראה כאילו אנשים נהנים, אה, אה, תראו, עדיין, פאב מלא ביום ראשון, אה, ההפתעה שהייתה, אני אנסה למצוא אותה שנייה מעבר לעובדה שיש בחורות שזה גם הפתעה סתם, נו איפה, היה שלט, הם הכינו שלט ממש טוב, ממש מגניב, כחול, בכל מקרה אתם רואים פה הרבה אנשים נהנים, אה, אם מישהו יוכל לשלוח לי אה, לינק לתמונה של השלט, הופה מה קרה פה, מחשב, זה יהיה מגניב בכל מקרה נראה כאילו המון אנשים היו, הנה רואים את זה בתמונה הזאת יש פה עשרות אנשים כרגיל לברקראפט וזה אדיר אז שוב המון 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 תודה לחבר'ה מהיער אה, אני ממש מצטער שלא הצלחתי להגיע אני מקווה שסוף סוף אני אגיע לבא אז הרבה תודה, תמשיכו חבר'ה חבר'ה, גם באירוע הזה אני לא יודע, ואני בטוח שכבר באירוע הבא יש שם מקום לתת uh, תרומות, עכשיו התרומות זה לא בשביל uh, סוג של שכר כמובן בשביל המארגנים, אלא להפך, לתת להם לארגן עוד ועוד דברים, uh, ולעשות טבער כף טבע יותר מגניב עם כל מיני uh, רעיונות אדירים שיש להם, אז לכו על זה, ושוב, הרבה תודה להם פשוט. עכשיו, טורניר גדול שהולך לקרות במהלך אפריל זה אוטוטו, מעבר ל-IPL4 שכבר uh, דיברנו עליו הרבה מאוד, uh, DreamHack חוזרים, DreamHack גם, טורניר עם פרודקשן טוולטי מטורף, HD בחינם, uh, נהוג, חשוב לציין, הנה פרי HD broadcast powered by טוויץ' TV, יש שם ברקרפט במקום עצמו, בכל מקרה, uh, הפרסים גדולים, אני לא יודע מה בדיוק, אני לא, לא בטוח אם רשום, אבל בכל מקרה תראו הארינה, לא יודע עד כמה רואים את זה פה, אז נעשה טיפה זום, מתוכננת להיות ענקית. אה, עוד, כאילו, אין מה לעשות, פשוט האירועים האלה גדלים וגדלים וגדלים. הנה, הכסף זה 150 אלף סק, שזה כסף של DreamHack, <laughs> <laughs> לא יודע, <laughs> של שטוקהולם, <laughs> לא יודע. <laughs> לא יודע <laughs> כסף? בכל <laughs> <laughs> מקרה. אה, יש גם uh, את זה. אז אני אראה לכם קצת, אפילו שומעים. כן, אז זה זה. אם אתם רואים הרבה GSL, אז הלוויין הזה שהתחיל להיות בסוף יכול להיות סוג של רמיזה לאיזשהו קשר ל-GSL. אני מהמר עכשיו, אבל אה, הרגשתי את זה. בואו נראה אם זה קורה. בכל מקרה, עוד קצת חדשות. קצת יותר היטולי כמו שאומרים. Special Tactics is OP. פשוט. היה את האי ספורטס ברקט הזה של טים ליקוויד, כל הדברים שקשורים לסטארקראפט ולאי ספורטס, e היו פה. היה הצבעות, היה עשרות אלפי uh, הצבעות. Uh, הגמר היה בין ספיישל טקטיקס לדיינאי טראמבץ. אם אתם לא מכירים, תחפשו את זה ביוטיוב. ווייטרה ניצח, ווייטרה הוא אכן ייצוג מעולה לכל מה שהוא אי ספורטס, כי הוא מגניב. תמונה הזאת ספציפית הוא ארום. אבל עדיין. באמת, הוא תותח, אז תתמכו בו. משמע תתמכו באי-ספורט, מה זה אומר? לראות סטרים שלו. לכתוב עליו דברים בפייסבוק. לחשוב עליו כשקר לכם. וזהו. מה <laughs> <laughs> עוד יש לנו? עוד בסצנה הישראלית, אתמול, שידרתי עם נועם קצת, הוא עזר בסוף. תודה לו, כמובן, תודה לכל המארגנים. את המשחק בין Uh, נבחרת ישראל לבין נבחרת דנמרק במסגרת ה-ESL, ה nation Cup uh, דנמרק ניצחו 4-1 יובל שוט שלנו uh, במשחקים שלא שודרו לצערי אבל אני מקווה כן לשדר אותם אוטוטו uh, ניצח uh, שחקן גרנדמאסטר מקום 27 גרנדמאסטר ששמו קאפקייק אז כל הכבוד לו לא על זה, שאר השחקנים ייצגו אותנו בכבוד, תודה רבה לכם, היו משחקים טובים, אתם יכולים למצוא אותם uh, פרסמתי אותם כמובן בזרגלינג הרגיל תוכלו לראות אותם שם, תעקבו בהמשך, יהיו עוד דברים. אני לא יודע אם בזמן הקרוב, אבל יהיו עוד דברים. אז שוב, המון המון תודה לשחקנים. והלאה, PWGaming אם תסתכלו פה. כאן, תראו שהולכים להיות ספונסרים שהולכים להצטרף אליהם. בהימורים של אנשים, אמרו ערוץ 10, זה אביב אמר, מי היה? אני אמרתי יאיר לפיד. ההימור שלי נראה לי נכון. יאיר לפיד, מבין מה גדול, הוא יודע שאי ספורט זה גדול, הוא יודע שזה יהיה עוד יותר גדול. אז אני, אני מאמר על יאיר לפיד, נראה מה קורה, בכל מקרה חבר'ה תעקבו, הם יודיעו אני מניח בימים הקרובים, וזה מגניב, זה עוד ספונסרים לעוד קלן, זה אחלה, זה באחלה. עכשיו, בעוד חדשות מעולות, fellow caster and friend of Mine, named forster, שהוא חלק מהקבוצה אימבלנס טיווי שהם שדרנים שהם שדרים טורנירים ומגיעים לטורנירים וגם סתם משחקים אני חושב מגיעים לאלפי צופים הולך לנסוע לטורניר אוטוטו בגברינג גברינג אני לא זוכר איפה הוא ah, אה באוסלו ליד אוסלו uh, שוב אני לא זוכר איזה מדינה זאת אל, אל, אל תאכלו אותי על חוסר ידע בכל מקרה פורסטר, אתה גבר מלך? אני מת עליך? יצא לנו לשדר ביחד? אתה תותח, כל הכבוד, חבר'ה תפרגנו, תראו, תפוצצו את הצ'אטים אז שיהיה תכתבו, פורסטר הוא ישראלי, הוא גבר, הוא יודע, עשתה אחר יותר טוב מכולכם ובהצלחה, בהצלחה ותהנה, אני בטוח שתהנה ואם תוכל לעדכן בזרלינג, בכלל יהיה יופי עוד דבר בקהילה הישראלית, בזמן האחרון באמת, הרבה דברים קורים בזרלינג SOAL, אם אתם לא שם לכו, תעשו יוזר, תכתבו אני חדש מה קורה, ויהיה מגניב. יש לנו קסטר חדש, שמו גילדנס. אה, הוא שידר כבר תשעה משחקים, הכל בשבוע. <laughs> אה, והוא שחקן דיימון, ואני ממש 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 מתרשם מהיכולת שלו, יחסית למישהו שרק התחיל לעשות את זה, וזה אדיר, אז אני מאוד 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 מפרגן. שיהיה לו הרבה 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 בהצלחה, לכו תראו, תירשמו ודברים כאלה ליוטיוב שלו. Uh, אני כבר נרשמתי, אז uh, תעשו את זה. מעבר לזה יש לו טורנירים של IGA שהולכים להיות על כסף, יהיו ארבע טורנירים על 35 דולר, ואז יש עוד דברים. לכו תירשמו לזה, תודה גם להם על הארגון הזה. וזהו חבר'ה. אלה היו החדשות, בלי נועם זה יוצא קצר יחסית, פעם זה יצא רבע שעה. נועם, אני לא אומר שאל תבוא, אתה אדיר, אני מת עליך. אבל זה החדשות. נסיים את ההקלטה של החלק הזה כאן ונמשיך למשחקים של MKP